смотреть боишься. Сайху, сайху. איפה אתה גזיר שלהם? שאלתי אותם, הם אומרים לי שזה חוק, מדינת חוק, המדינה החליטה. מה השם שלך? עודד שבאץ. איפה אתה גזיר שלך? נפל כנראה בריצה. נפל בריצה? לכולם נפל בריצה? אתה לא נראה מזיע כל כך שרצת. הלכתם פה די בקלות. כמו שאתה רואה, אני תודה שמה. כל כבוד. אתה גזיר שלך גם נפל? נפל. רחמנות. הכל משופצר אצלך ורק אתה גזיר נפל. יא אללה, איזה משטרה. אני מגיע.